אנחנו מעמידים כרגע להצבעה אך ורק את הבריכות ואת החופים כדי שאנחנו נוכל להבטיח אותם. ואנחנו את הנושא של המסעדות נביא היום בצו חדש לפי ההסכם שיהיה עם המסעדנים להצבעה כאן בוועדה, אפילו בזמן מליאה, ואנחנו אומרים מכאן לממשלה שאם אנחנו לא יביאו לנו את הצו כפי שהתחייבו עד היום בערב, אנחנו נתכנס מחר בבוקר ואנחנו פשוט נחריג גם את המסעדות כדי שהם יוכלו לפתוח כרגיל מחר בבוקר. לגבי האטרקציות והכל, אנחנו נמשיך לקיים שיח, וכרגע אנחנו לא מצביעים עליהם, לא בעד ולא נגד. ממילא הם לסוף שבוע, יש לנו עוד יומיים לעבוד על זה. אנחנו יכולים לעשות את זה ברגוע. מי בעד? רגע, רק תסדמי גם את הסיפור של הפילאטיס והסטודיו. אמרנו. בשביל זה אנחנו לא מצביעים על זה, לא בעד ולא נגד. אני רק אומר שהתיקון לגבי בריכות וחופי ים נמצא בסעיף 1(ג) בצו, וזה כרגע מה שיתוקן במידה ותחריגו את שני הנושאים האלה. אני חושבת שאתם מצביעים רק עליהם. אוקיי, אז אנחנו בעצם מצביעים מי בעד ההחרגה, נכון? זה בסדר בניסוח המשפטי? פסילת הנושא או החרגת הנושא. אוקיי, לא לאשר. מה? לא לאשר את הסעיף. לא לאשר. אוקיי, אנחנו לא מאשרים בעצם את הסעיף של בריכות וחופי ים בסופי שבוע. מי בעד לא לאשר? בואו, יש פה כשלים לוגיים, חבל על הזמן. מי בעד ההחרגה, חברים? מי בעד לאשר חופים? אז יש לנו את חבר הכנסת מיקי לוי, חברת הכנסת אימאן ח'טיב, חברת הכנסת עינב קאבלו, חברת הכנסת הילה וזאן, חברת הכנסת מרב מיכאלי, חבר הכנסת אסבר... תתרגלי. לא משנה, לאט לאט. חברת הכנסת יוליה מלינובסקי, חבר הכנסת יואל רזבוזוב, חברת הכנסת יפעת שאשא ביטון, כולנו בעד ההחרגה, מתנגדים אין, נמנעים אין. אנחנו ניפגש כאן היום בערב בהצבעה על המסעדות. תודה, הדיון נעול.